בוקר טוב, הסתיים שלב הצבע, יישאר רק בקיר. בסוף בסוף הקיר הזה יקבל צבע שונה. היום הגיע הפועל שהוא הרצף, והיום מתחילים גם את הריצוף. הריצוף לוקח כמה ימים, ואז הבית יראה חבל על הזמן. הבטחתי ארמון לרינה והיא תקבל אותו. הנה אתם רוצים לראות. זה סוג האריח בתוך הבית, והוא יהיה גם האריח של המטבח, וכאן זה אריח דמוי פרקט שיהיה במרפסת. חבל על הזמן. וואו, אני כבר מתרגש. אנחנו עוברים לפה עוד מספר ימים, ברביעי לרביעי יש הובלה, וההובלה תגיע להרמוניה.